את בת היענה ברא משאריות וכל מה שלא יכול היה לומר עליו כי טוב. הוא ברא אותה בסופו של יום, קשה במיוחד, מתוך עייפות גדולה וחוסר ריכוז. היה חושך, הברואים התרוצצו, ולא היה כבר כוח להתחיל דברים חדשים. חיבר רגלי תיש מאצבעות תרנגולת שחרבו קצת ממידתן, ועל ירחיים סמוקות הרכיב טורסו עוף בחצאים נוצות שחורה. הוא מודה, משהו בפרופורציות נראה עוד כטיוטה לדבר שלא עמד לו הכוח להביאו לידי גמר. הכנפיים למשל אינן מסוגלות לשאת את הגוף, כמה היה מרוכז אז כשברא את הרימון, והראש, אם אפשר לקרוא כך למקור בזוג עיניים, אינו אלא נקודה בה מאבד הצוואר הארוך מדי את שמו. אולי בגלל זה התעורר לו הצורך לפצות אותה בכמה שיאים. מלבד היותה העוף הגדול ביותר על פני כדור הארץ והמהיר ביותר מבין עופי על שתיים, שנוצותיה מקשטות כובעים וצעיפים וביציה משמשות לקערות שניתן לעשות מהם גם העילים, זיקה אותה, בניגוד מוחלט לעובדות, גם במטאפורה של הראש הקטן הנגמן בחול. ועוד אחד, קצר, ציפור כולה. על השיש במטבח, וחתול עם עיני העז, הביא ציפור עם נוצה כחולה, מתה כבר, אבל צובטת חזק במקור טרף של רימון. בכל אחד יש משהו כלפי. תודה רבה.